ספק, כי ברגע שמדינה תצטרף, נניח פלסטינה תצטרף, פירושו שכל אזרח פלסטיני שיתרצה על פשע מלחמה בעתיד, יהיה צפוי הוא לסמכות בית הדין. מהסיבה הזאת, דרך אגב, לבנון לא הצטרפה, סוריה לא הצטרפה, מצרים לא הצטרפו, ערב הסעודית. למה? כי הם לא רוצים שהאזרחים שלהם יהיו כפופים לזה. מאחר בירי על אזרחים נחשב כפשע מלחמה, אני לא מניח שהשותף החמאסי של הרשות כל כך תשמח שיצטרפו לבית הדין.